רגע, מה פתאום? רגע, אני מצלמת. מי זה? יונתן, מי זה? אתה מזהה? המצלמה. אז הוא כן עם זה כאן. עוד שבוע עם אבא יהיה בסדר. אבא יהיה בסדר. לא לי אותך עם זקן, אמרתי מי זה? סבא! סבא! זה לא זקן. סבא! שלכם? לבוא עכשיו ישר? זאתי מצלמת ואומרת שלום. אני צילמתי אותך, יפה. איך את מרגישה, ממי? איזה כיף. חם, תתפשטי, קדימה. תגידי, יאללה, Welcome to Israel. שתי מצלמות, אז פרצתי. אחד לפייסבוק תוך 2 דקות, לאמא ואבא שמחכים כל כך לראות אתכם. אז איך בישראל? בישראל חם. חם. ואת ביולי, גברת. בואי תשתי משהו קר. אני המלווה שלה. הולכת עם המצלמה. שלום. מה קורה אם אני עוצרת? אופס, אני גם צריכה לעצור. מסתלבטת עליי, אני מבינה. איזה חום פה. They can walk you out this way. They can come with you and they can go back to the afterwards. You can't leave. Okay? You can walk out afterwards. You can come walk out with us. Hi. Hi. Nice to meet you. יאללה, תתקשרו לאמא ואבא שיבטלו את הקייטנה ובואו אלינו. וואי, איזה חום פה. איך אתם חיים פה? גם בילה איתן? יונתן, הילה יבוא עוד שבוע. מה יש לך? עופר, חייבים לתת להם לשלוח משהו. כן, אני שיחקתי אותך. בטח. כרגע זה? שווה כסף?
העברתם? איפה? הכל העברתם? מה אנחנו לומדים? אבל בואו נלווה אותם לאוטובוס. אמא, מה זה לא נראים אותו דבר? כן, איך הם נראים? אחרים מאוד. אחרים יפים, נכון? כן. שבוע הבא תהיה פה ותקבל את אילי? אוי, איזה ילד גדול! אוי, איזה ילד גדול! They're out the door already. You guys can all walk this way, but we can't wait for you. We're gonna hold the bus. Okay? You can all walk out. You're gonna walk. We just have to get them. They can come with you, but we can't. They're already out the door. We're all going to the bus. We can't hold up everybody. אמא, אני עם אבא, אוקיי? יאללה, אתם מעכבים את הקבוצה שלא יכעסו עליכם. תתקדמו. בואו, נלווה אתכם לשם. אמא, בא לי גם להסיע. אבל, עופר, אפשר ללכת איתם לאוטובוס, אז קדימה. בואו, ג'וליה. בואו נלווה אותם לאוטובוס, אל תיפרדו פה. לאן את הולכת? רק בת, אלני! אל תלכי לי! היא באה לסבתא. באה לסבתא? כן. עוזבת את האמריקה. טוב, תגידי לאמא משהו, כי תכף היא תראה את הסרט הזה. אמא, אני אוהבת אותך מאוד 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 מאוד. היא בטח תרצה לדעת אם אכלת משהו במטוס. כן, משהו אוקיי. מאוד מאוד מוזר. אכלתי אוקיי. ביצה, ארוחת בוקר, אוקיי. ואכלתי... מה אכלנו לארוחת ערב? אכלתי משהו טוב. היה לי יופי. טעים, אני לא זוכרת מה אז זה אמא היה. צריכה להיות רגועה? תהיי רגועה, יופי. ותבואי בעוד שבוע, בעזרת השם. בעזרת השם שאבא ירגיש טוב. כן. ושהוא הולך עכשיו לא רק על שתי רגליים, על מיליון רגליים. נכון. הוא עשה כבר 2 צעדים. ילד גדול אבא שלך. הוא לומד עכשיו. קיבל כבר כיסא גלגלים גם. עוד מעט הוא לא משתמש בו. אייפון יפה יש. תודה. זה אייפוד. אייפוד? אייפוד. זה האייפוד החדש. אני עוד לא הגעתי לרמה של אייפון. אל תגיעי. יש לי נוקיה בינתיים. אל תגיעי לאייפון. הופה. לא, זה בסדר. יונתן, איך הייתה הטיסה? תתקדם, תתקדם. אמא שלך, כל הפייסבוק יראה את זה. טיסה מדהימה, כן? היה נורא כיף, כל כך נהניתי. תגיד לי אמא שהיה לך כיף שהיא תהיה רגועה. הביצה הייתה כל כך כן. טובה. תגיד לי אמא משהו. אני אוהב אותך אמא. תגיד לאבא משהו. אבא, ולאילי. אילי, חמוד שלי, אני אוכל אותך. הם עוד 5 דקות יראו את זה. יאללה, סע, לכו תהנו. תהנו מארץ ישראל. נראה אותך. זהו, רגע, עצור. תביאי את זה, כן. אנחנו יוצאים איתם? אוקיי. כל האוטובוס מחכה לאלני וליונתן. איזה ילדים חמודים אתם. להיכנס.
לא נראה לי שכל האוטובוס מחכה לנו, לא נכון? כן, הוא אמר לכם. תתקדם, תתקדם. יש שם אנשים שמחכות. איזה אוטובוס? 1, 2, 3, אוטובוס שביעי. לא, אין 7 אוטובוס, יש 3 אוטובוס. אבל אנחנו אוטובוס 7. בגלל שהם באו ב7 בערב. סי סניור. לאן אתם הולכים עכשיו, אתם יודעים? לא. למלון, לאכול. מלון ולאכול. לישון אתם בטח לא תשנו. טלפונים יש עליכם? טלפון אמריקאי. אוקיי. תיצרו קשר. It is not a crime. נתן, ראיתי לך מה. אמא תראי, כמה. תראי, ספר עליו. השתלמו להם. השתלמו להם. זהו, ליונתן נגמר הכוח. יהודי, תראי, נגמר לו הכוח. אין לי כוח. תכף יהיה מזגן באוטובוס. אמא, בואי תעזרי לי. לא, תעזוב את אמא, אתה ילד גדול. אחרי הטיול אני חושב שהם נשארים פה. אני לא מאמין שאני פה. אתה רוצה לשים? אני לא יודע. זה הכל הגאים. שיהיה לכם תסתפו בסדר. בינתיים. כל זה לבית מלון. איזה כיף להם הם יהיו בים. איזה כיף להם. ואני אעשה כלום. לא. יש אחרי רגליים, זה חיקה, ישר אותי. רגע, גם צריך לראות מה לקחת. לא טוב, נהיה זקן כבר. נראה לי לא להוריד את זה. איך הם מזיעים. מה אני עושה? העיניים שלי? לכי אמא, לכי אמא. ילדים חמודים, חמודים. עוד אחת. אשתי, אתה מזיע, נורא. כן, איפה השתייה? באמריקה אז כאילו הגיע עכשיו בבוקר. אמא שאנחנו באמריקה הגיעו כאילו בבוקר. גם טובה. איזה שעה בבוקר. אמר לי 4 שעות. 8. תמיד הוא בבן אתה יודע למה? אתה לא יודע אם אתה רוצה את זה.